אדוני יושב הראש, שמעתי כרגע את חבר הכנסת בוסו מתלונן על שיח השיסוי. ותרשה לי לתקן אותך, חבר הכנסת בוסו, אתה טועה ומטעה, משום שמה שמדובר בו, מה שמדובר כאן, מה שקורה הוא אפליה קשה וחמורה נגד אזרחיות ואזרחי ישראל, שחודשים על גבי חודשים ממש מתחננים ומתחננות בפני משרד הפנים ורשות האוכלוסין, מתחננים בפניהם לאפשר לבני הזוג שלהם, לבנות הזוג שלהם, לילדות והילדים שלהם, להורים שלהם, להיכנס לארץ, למרות שהם אזרחים, לא אזרחים, אבל מסורבים, פשוט מסורבים, ומשרד הפנים גם לא טורח לענות ולא מספק תשובות מושכלות, לא בריאותיות ולא אחרת. אבל לפתע פתאום אפשר לפתוח את השערים ל-17,500 לא אזרחים, לא אזרחים, רק בגלל שהם מקורבים למקומות האלה שנותנים את הרישיון כניסה הזה. פשוט אפליה בלתי נסבלת. אנחנו מטפלות ומטפלים כבר 3 חודשים. אני מטפלת, וניצן מטפל, וחברתי תמר זנדברג מטפלת, ואלי אבידר יוצא לו לטפל בפניות של אזרחיות ואזרחים שבני הזוג שלהם לא יכולים לבוא לכאן ללוות אנשים לטיפול רפואי. הם עצמם לא יכולים לקבל טיפול רפואי. יש ילדות וילדים שנולדו לישראלים בחול ועוד לא הספיקו להיכנס לארץ, הם לא יכולים להיכנס. ילדות וילדים שנאלצים 5 חודשים או להיפרד מההורים שלהם, או לחיות, או לאחד או השני. עכשיו, כל הדבר, יש קריטריונים, אבל אז וראו זה פלא, וראו זה פלא, אזרחים לא יכולים בקריטריונים האלה להכניס את בני הזוג והזוגות שלהם, אבל 17,000 סטודנטיות, לא סטודנטיות, איזה סטודנטיות? אברכים, גברים כולם, הם יכולים להיכנס, בשבילם יש קריטריונים. משום שנשארו לי 24 שניות, אני אגיד את זה לסיום בצורה הברורה ביותר. חבריי וחברותיי חברות הכנסת, מדובר באפליה קשה ובלתי נסבלת שחייבת להסתיים מיד. תודה אדוני.